שלום לכם. אני אריאל הירשפלד, אני מלמד בחוג לספרות עברית באוניברסיטה העברית, והשיחה היום תהיה על סיפורי יום הכיפורים של ש"י עגנון. יום הכיפורים ובכלל החגים, הזמן הקדוש, אם אפשר לכנות את זה ככה, היו עניין גדול בתודעתו של עגנון כסופר. הזמן איבד את איכותו הרגילה כשהוא נכנס אל אזור הקודש, וקנה משהו חדש. ומשהו מן התפיסה הזאת הוא קרה אצל חז"ל. ואני רוצה לפתוח בסיפור שהוא לא על יום הכיפורים דווקא, אלא על ערב שבת. הנרות, מתוך ספר המעשים. וראו מה קורה מיד בפתיחה של הסיפור הזה. לא נעמיק בו, אבל רק ראו את הפתיחה. סוף סוף לקחתי לי זמן להילך אצל הים. כל 6 ימי המעשה טרוד הייתי ולא הספקתי לרחוץ. ערב שבת אחר חצות, פיניתי עצמי מכל עסקיי ונטלתי עימי כלי לבן והלכתי לרחוץ. פגע בי מר חיים אפרופו. מר חיים אפרופו, קומתו נמוכה למטה מבינונית, וכרסו עגולה או אפשר מרובעת, וגבו כפוף וראשו מונח לו על ליבו, ופניו שמחות בכל עת, וחיוך אינו זז משפתיו. אותו חיוך היה מושך את ליבי אחריו, אף על פי שידעתי שאינו מכוון לי. ראו, אתם יודעים מה זה אפרופו. אדון חיים דרך אגב. השם הזה מעמיד מולנו דמות שהיא משל. אדון חיים אפרופו. הלהיות דרך אגב. סוף סוף הלכתי לרחוץ. זה בעצם קשור בשבת. בעצם זה כבר מאוחר, זה אחרי חצות היום. אני צריך להיטהר. אני הולך לעשות את זה. פגע בי מר חיים אפרופו. והוא נתקע, קודם כל עליו. הוא לא עוזב אותו. הוא עכשיו, הרכנתי ראשי ואמרתי לו שלום. החזיר לי שלום ואמר, הולך אתה להתפלל עם המקובלים? נענתי לו ראשי דרך חן, ואף על פי שלא אמרתי בפי, הלא, שיקרתי. ואני לא רציתי לשקר, אלא שלא מלאני ליבי לומר בפניו דבר שאינו מכלל דבריו. הייתי נבוך, כדרך שאני נבוך בכל עת שאני רואה את מר אפרופו, משום שידעתי שאיני מרוצה לו. ועכשיו תקשיבו יותר טוב. ואפשר משום שנתתי איני בביתו, ואינה מזומנת לי. אתם רואים, הוא מסובך לגמרי עם אדון אפרופו. לאפרופו יש בת, והוא נתן עיניו בה. זה רציני מאוד. למרות שהיא לא בשבילו בכלל. יותר מזה, הוא נתקע, לא יכול לענות לו בכנות, משום שהוא קצת מפחד מפניו. ועכשיו הוא מזדווג אליו, הולך איתו. בדרך הוא פוגש דברים, את זקנו, הוא רואה נרות. בסוף הוא מגיע לים, אבל השבת כבר ירדה. משהו בכניסה אל הזמן הקדוש מסובך. משהו נכנס בדרך, דרך אגב. והקשר של האדם עם האגבים האלה, או עם מה שמושך אותו, הוא רציני מאוד, הוא חמור מאוד. אתם שמים לב שלהיכנס לשבת כאן, זה לא ילך פשוט, אם בכלל. עכשיו, משהו מאוד עמוק מזה, הוא מצא בסיפורי חז"ל, ואני אדגים את זה בסיפור קטן מאוד, אבל מאוד מאוד חזק, מכתובות, דף ס"ב. וסיפור די ידוע על הרב רחומי. הרב רחומי היה לומד תורה לפני רבא במחוזה, בעיר מחוזה, בישיבה הגדולה של רבא. והיה רגיל לבוא לביתו בערב יום כיפורים. פירושו, הוא היה בא לביתו, כלומר לאשתו, פעם אחת בשנה. כלומר, הוא היה בעל של אשתו פעם אחת בשנה,
הוא היה מגיע בערב יום הכיפורים. כמובן היה נשאר גם אחר כך, אבל בעצם הם היו יחד רק פעם בשנה. כלומר, היה רגיל לבוא לביתו בערב יום כיפורים. פעם אחת, כלומר ביום כיפורים אחד, משכות תלמודו. הוא רצה ללמוד הלאה, משכות תלמוד. הייתה אשתו מצפה לו. עכשיו בא, ולא בא. חלשה דעתה ונשרה דמעה מעינה. היה יושב על גג, נשבר הגג מתחתיו ומת. שמתם לב, הוא שכח שזה יום הכיפורים. אפילו הגמרא, אפילו הלימוד היה כאן אפרופו. משך אותו, הוא נמשך אחריו. לא שם לב שמתקרב היום הקדוש. עכשיו, היא הייתה מצפה בביתו. אגב, במקור לא כתוב אפילו הייתה אשתו. היה כתוב, הייתה מצפה בביתו, בבחינת ביתו ואשתו. עכשיו יבוא, כלומר, אוטוטו נכנס היום הקדוש. לא בא. לא בא פירושו, נכנס הזמן הקדוש. אם נשברת, חלשה דעתה בחז"לית, זה לא במשמעותו של הצירוף הזה היום. היום זה להיות קצת מסטול. חלשה דעתה זה נשברה, ממש, שבר נפשי. וירדה דמעה מעינה. עכשיו מגלה לנו הסופר הזה, שרב רחומי היה יושב על גג. כלומר, הוא היה יושב במקום גבוה ורופף. זאת אומרת, זאת מטאפורה. רק למטה. אתה במקום מועד לפורענות. ועכשיו, בדרך ספרותית, יוצאת מהכלל. כמו שהיא יורדת דמעה, נופל הגג, והוא מת. זהו דין. מהרגע שנכנס יום הכיפורים, חלים חוקים אחרים. דמעה יורדת כאן, מפילה גג במחוזה. כלומר, העניין המוסרי הגדול של חובת האדם לאשתו, פתאום נהיה קובע. משך אותך משהו, וכאן הוא לא אפרופו רגיל. התלמוד עצמו, הוא מפיל אותך. אתה מת. עכשיו, הקריאה בסיפור הזה, שהוא מצומצם אבל מחזיק את המרובה, מלמדת מה עגנון שומע בעניין הזה של כניסת היום. הסיפור הגדול ביותר שלו על יום הכיפורים, אנחנו נפגוש אותו היום, הוא עם כניסת היום. והכניסה הזאת, המעבר הזה, הוא לא רק עניין מיתולוגי. איך אדם רגיל, עם כל התסבוכת האנושית הזאת, נכנס אל הזמן הקדוש הזה, אל זמן שהוא בבחינת זמן אלוהי. הסיפור הגדול פי 2 מתוך ספר המעשים, גם הוא מתוך ספר המעשים, מתחיל ממש במילים, אותה שעה לא התקנתי עצמי ליום הכיפורים, אלא ערב יום הכיפורים עם חשיכה הלכתי לבית הכנסת שבשכונתי, לא כמות כל השנים שנהגתי להתפלל בעיר. משהו לא פועל כשורה, לא התקנתי עצמי לי, אני עוד לא מתוקן לדבר הזה. ומכאן ואילך, עצם הכניסה לבית הכנסת, לאיזה בית כנסת הוא ייכנס, זה עניין גדול, והעניין מסתבך והולך. כשהוא מתבונן בבית הכנסת עצמו, התפילה היא לא מה שהיא הייתה אמורה להיות. הוא כל הזמן מביט באנשים, ומשהו בהוויית התפילה לא נכון. סירוגין התחילו בני אדם באים, פסעו להם פסיעות קטנות כדרך בני אדם שסבורים שהליכתם היא ביאתם, שהואיל ויצאו מבתיהם יצאו ידי חובת בית כנסת, ובאמת מה מקום לפסיזות? יום הכיפורים יום ארוך הוא, ואפילו אתה מהלך בנחת תספיק להגיע לבית הכנסת עד שלא יסיימו את התפילה. מי שהגיעו לשערי בית הכנסת נכנסו מקצתם, ומקצתם נשתיירו בחוץ.
לאו בכל יום מזדמן לך שכנך, ועכשיו שנזדמן לך, חובה עליך לשאול בשלומו. אתם שמים לב כאן, האפרופואיות היא של כולם, גם שלו. משהו בדרך עוצר את הקודש. מהותית הזמן הזה לא נכנס. מבית הכנסת נשמעו ניגוניו של חזן. אותם הניגונים שאינם נכנסים ללב. אפשר שקולו של חזן נאה וניגוניו כשל שאר כל החזנים, אבל הלב אינו משוך אחריהם. לא ליבו של חזן ולא ליבי אני. משהו לא עובד. המציאות לא מתחברת. אתם שמים לב, משהו ממהותו של הסיפור של חז"ל נמצא כאן, אבל גם משהו אחר מאוד. האחר הוא פשוט, זה אדם מודרני. זה אדם עכשווי. זה אדם מסובך, מלא עניינים, שמביט גם בחיים באופן ביקורתי מאוד. העניין הוא לגמרי מורכב מכל מיני עונות קטנות בתודעה. על מה הוא מביט? מה הוא לוקח בחשבון? הוא אחר כך עושה חשבון האם החזן שר כי הוא קיבל כבר שכר או לא. גם זה נמצא. אמרתי לי, אפשר שעדיין לא הגיע יום הכיפורים. אם כן, למה הוא עומד ומתפלל? אלא מסדירו את תפילתו להשגירה בפיו, ובני אדם אלו באו לשמוע ניגונים. אתם שמים לזה כאילו הם באו לקונצרט. האם הוא התחיל לשיר או שהוא מכוון את הכלים? היום נכנס או עוד לא נכנס? איפה היא נקודת הזמן הזאת? אצל חז"ל באיזשהו אופן העולם הוא תמים, לא נאיבי, אלא תמים שלם. לא נכנסת? זה זמן חד משמעי. כאן נכנס אדם ליום הכיפורים. התחיל? לא התחיל? איפה הסימן לזה? איפה הוא מתרחש? המציאות האלוהית, איפה היא חלה? בפנים? בתוכי? עד שאני מבקש להתקין עצמי, פגע בי ליל יום הכיפורים. לא של שנה זו, ולא של שנה שעברה, ולא של שנה שלפני שנה, אלא של ימים שהייתי בן 7 או בן 8. כאן אתם מרגישים את פעמי כניסתה של הגאונות העגנונית. באיזה קלות הוא פתאום מכניס את התודעה אל תוך העולם. נכנס פתאום ליום הכיפורים, פגע בי, פגש אותי, פתאום הוא זולת. אבל זה לא זה של עכשיו, שכבר מזמן מתרחש. הוא לא פוגע בי. מה שפוגע בי בא מבפנים, וזה יום הכיפורים ההוא, שהוא הרבה ימי כיפורים של כל ילדותו. ואז הייתה באמת מין שלמות כזאת. הוא היה לצד אביו, והקשר בין האב, בית הכנסת של העיירה, הטלית, אותו עולם שיוצר קודש, פתאום מתקרב אליו. אבל פתאום קורה משהו. אתם רואים היטב שקורה כאן משהו שהוא מסוג הקדוש, והוא נמצא באדם, אבל איפה הוא באמת? האם הוא בחוץ? כיוון שנזכרתי אותם הימים שהייתי קטן, נזכרתי דברים הרבה. וכל עניין ועניין שנזכרתי בו, של יום הכיפורים היה, כאילו נמחו כל ימים שבינתיים, ולא נשתיירו אלא ימות הכיפורים בלבד. כשלשלת של קדושה נשתלשם יום כיפורים אחר יום כיפורים, כדרך שמראים לו לאדם יום כיפורים בחלום, כדי שיעשה תשובה. זה ממש שובר לב. כמה עמוקה הדתיות כאן. אבל אתם שמים לב, הוא מסוגל ליצור מציאות של זמן שהיא מנותקת והיא נבדלת מהזמן הארצי. יש יום כיפורים של הרוח. יש לב אחר בעולם שמחזיק זמן משלו, ושם כל הימים שבינתיים, שבין לבין, נמחקו. ועומד היום הזה עצמאי, מנותק
בעצם מעל לזמן. כאן הוא יוצר עוד ממד של מציאות, של קדושה, שהיא לא בעולם הזה, ושצריך למצוא אותה, והיא נמצאת. הוא מחפש אותה בדרך שהוא לא יודע שכך הוא ימצא אותה. עכשיו, הסיפור הזה הוא לא פשוט. עכשיו הוא נכנס לבית הכנסת, והוא מדמה את זה באופן מאוד מאוד מכאיב לצמח שתלשו אותו ושתלו אותו בעציץ. כציץ שתלשוהו מן הקרקע ושתלו בעציץ, כן עמדתי לפני בית הכנסת וזכרתי ימים שעבר. נשמע קולו של חזן והגיע לאוזניי. נרתעתי ואמרתי לי, הגיע עת להיכנס. נעשו רגליי כבדות ולא הלכתי. בזמן שליבו של אדם כבד, רגליו כבדות כמותו. ראו, הוא לא נכנס לבית הכנסת. הוא מגיע אליו ושומע אפילו את התפילה. הוא לא נכנס. קדושתו של בית הכנסת העכשווי לא עומדת במבחן של הקדושה. זה עניין מאוד חמור. זאת לא ביקורת של בית כנסת ספציפי, או של הדת, או של מנהגי הדת, אלא המורכבות של חוויית הדתיות. מה, אדם דתי באמת מרגיש קדושה על פי לוח השנה? האם היום הזה מגיע ואז הוא שם בפנים? האם באמת זה יכול להיות כך? האם תודעת האדם היא לא מורכבת מדי, מסובכת מדי בשביל המשימה הזאת? או ההפך, האם האתגר הזה של הקדושה לא מעמיד דבר שאנחנו בקושי עומדים בו? מצד אחר, יש בתודעה איזו תמונה אידיאלית, שלמה של קדושה, שהמציאות לא עומדת במבחנה. עכשיו, אני לא אעבור על כל פרטי הסיפור, שהוא מורכב ביותר, וצריך לקרוא אותו כמה פעמים, ורצוי לנוח אחרי כל פרק. מסוג המנוחה שאתם צריכים לעשות, נגיד, כשאתם אוכלים בקלבה, אחרי כל ביס כוס מים. אחרת, מקבלים איזה אוברדוז. לא במובן של הרעלת שיש בזה, אלא התנודות שיש כאן הן אינפיניטיסימליות, הן קטנטנות, בין עוד דבר לעוד דבר, בין תלית לעוד תלית, בין מחשבה לעוד מחשבה, בין זיכרון לעוד זיכרון, וכולם קשורים בשאלת הקדושה, ובעצם בהפרעה לקדושה. ובסוף יש בעיה עם תלית, אני לא אסביר אותה עד הסוף, הוא לא מוצא את הכלים שלו, הוא לא מוצא את תליתו. ראני גבי שני ואמר, תלית אתה מבקש? הלך תליתי. נטלתיה וראיתי שאין בה כדי עטיפה. מי שצריך ללך בים והגיע לנמל, ורואה ספינתו עומדת להפליג, וראה פתאום שכתב תיאורו אינו כתיקונו, הוא ירגיש בצערי. גופי העלה זהה והחום שעידדני, תחילה רפה והלך לו. הם שמים לב לאיזה מצוקה הוא מגיע. בסוף, כאילו, דאוס אקס מכינה, הוא מקבל תלית מן הגבאי. אבל פתאום התלית הזאת לא מספיקה לו. היא קטנה מדי. הכל לא מתאים. ואז נכנס משל, כדי שנבין. הוא אומר, תחשבו, אתם הולכים להפליג, אתם חייבים. אתם מוכרחים להגיע לאיזה מקום. אתם עולים על הספינה. אתם מגלים שהכרטיס איננו. שאין לכם הכרטיס. כתב תיאורו אינו כתיקונו. זה העניין. אני אמור להגיע לאיזה מקום. הכרטיס שלי לא נכון. איפה היא הרשות שאני אחזור אליה? אתם שמים לב, זאת הסיבה שיש אנשים שחשבו שהעניין הזה דומה לסיפורי קפקא. כאילו יש איזו רשות, איזה בית משפט, איזה עולם של חוקים שצריך להגיע אליו.
אלא שמה שקורה כאן זה שהעולם הוא לגמרי ברור כי הוא פנימי, והשאלה היא דתית. איפה נחתם כתב התיור לארץ של הקדושה, לארץ הקודש הגדול הזה? ואני עכשיו פוסח אל מין רגע סיום פנימי בתוך הסיפור, שבו מסתיים יום הכיפורים, והוא מבין שהוא מסתיים. בסוף הוא רואה שתי טליתות אצלו בבית. פשטתי את ידי ואמרתי, איזו טלית שתזדמן לי ראשונה, אותה אתול. מאחר שהטליתות כרוכות היו זו בזו, פרקתי אותן ונטלתי איזו שנטלתי. בתוך כך פנה היום ונסתלקה החמה וכל העולם דמם. כבשתי את נשימתי ולא נענתי יד ורגל, שלא לערבב את הדממה לעת חיתום הדין. שכל צבא מעלה ומטה ממתינים ועומדים לקבל את דינם לחיים ולמוות. נשמע פתאום שופר של מוצאי יום הכיפורים, וידעתי שיום הכיפורים עבר. סיפור לא נגמר, אבל יום הכיפורים הוחמץ. עכשיו, אתם רואים, הוא לוקח את פרק הזמן של יום הכיפורים ברצינות גדולה, אולי גדולה מכל אחד אחר שנכנס לבית הכנסת ועשה הכל. ואולי באיזשהו אופן דינו נחתם לטובה דווקא. אבל ראו כמה גלות מן השכינה יש כאן. וכאן המודעות לזמן הופכת פתאום מוחלטת. הנה, כאן זה נגמר, בדיוק. והוא ער למציאות הדין במקום הזה. מקשיב, עומד דום, הוא מבועת. וזה עובר. והוא לא בבית הכנסת, והוא בלי טלית. כלומר, אין חיבור שלם, ואין תקומה לבעיה הגדולה הזאת. אני לא אמשיך בסיפור הזה, משום שיש לפנינו עוד סיפור אחד גדול, ואולי הקשה מכולם, סביב יום הכיפורים, והוא הסיפור עם כניסת היום שבכרך עד הנה. אני רק אסכם בקצרה את מהלך הסיפור. זה סיפור טראומטי מאוד. ביתו של הדובר, הסופר, נחרב. אחרי שהחריבו האויבים את ביתי, לקחתי את ביתי הקטנה על זרועותיי וברחתי עמה לעיר. בחיפזון ובמנוסה רצתי מנוסת אימים ובהלה לילה ויום. עד שהגעתי שעה קודם חשיכה של ערב יום כהכיפורים לחצר בית הכנסת הגדול. בית הכנסת הגדול הזה הוא בית הכנסת של ילדותו, שהוא עומד מול בית המדרש הישן. עכשיו, הדבר הנפלא כאן, אתם שמים לב, ביתי נחרב, ביתי איתי. משהו מן הבית ותמצית החיים מזדקק בהוויה הזאת שבין אב וביתו. הם הולכים יחד לבית הכנסת. העניין עוד מסתבך אחר כך כמה פעמים, אבל הדבר הנורא הוא, זה שבתוך מלאכת הכניסה אל הקודש, להבה פוגעת בה מן הנר, ושורפת את בגדיה, והיא נותרת עירומה. לפני כן הוא מביא לה טלית, הוא מביא לעצמו טלית, ואחר כך הוא מביא לה סידור, מלא אותיות, ומסביר לה דבר על האותיות, ואומר לה, תראי, א' ב', אם שמים אותם זו ליד זו, ושמים קמץ תחת א', יוצאת המילה אב. היא לומדת את המילה הזאת, והוא מסביר לה את המילה הזאת. ואתה ביתי, אמרי לי, איזה אב גדול מכל אב, זה אבינו שבשמיים, שהוא אבי שלי, והוא אביך שלך, והוא אבא של כל העולם כולו. רואה את ביתי, עומדות להן שתי אותיות קטנות בסידור, כאילו לעצמן הן עומדות, באות הן ומתחברות זו אל זו, והרי הן אב.
שהן האותיות אילו בלבד, אלא כל האותיות כולן כשהן מתחברות עושות תיבות, והתיבות עושות תפילות, והתפילות עולות לפני אבינו שבשמיים, והוא מאזין ומקשיב לכל תפילתנו, ובלבד שהלב דבוק באור העליון, כשלהבת שהיא דבוקה בנר. עכשיו, אין ביטוי לדתיות שלמה ויהודית יותר מן המקום הזה. יהודית, אני אומר, ראו עד כמה זה קשור גם בעברית, ובקודש שבאותיות ובמילה אב. אתם שמים לאב אומר לבת על האבהות של העולם, והתפילה והדבקות מדומות לנר, וברגע הזה קורה הדבר שאמרתי קודם. בעוד אני עומד ומספר, גבורתן של אותיות נשבה רוח בעזרה ופגעה בנר הנשמה שהיה דלוק שם. נטע הנר מפני הרוח ופגע בביתי, אחזה האש בכותנתה שעליה, קרעתי את כותנתה מפני הדלקה שאחזה בכותונת, ונשתיירה הילדה עירומה, שמכל סמלותיה החמודות שהיו לה לא נשתיירה לה, אלא כותונת שעליה, שמנוסת בהלה נסנו מנוסת חרב, ולא לקחנו עמנו כלום. ועכשיו שפגעה אש בכותנתה, לא הייתה בידי כסות לכסות את ביתי. ראו את מורכבות המשל המבעית הזה. בתוך הדתיות המתרחשת, הקורית, בינו לביתו, ההולכה הזאת של המסורת, של השפה, שמגולמת בשפה, ובתוך השפה האבהות, ומן האבהות האלוהות, ומזה התפילה והדבקות, ומתוך הדבקות המשל של הנר, ואז כאילו מעשה אלוהי, או לא מוסבר, אחר, לא חיים אפרופו, רוח באה ונר נשמה של חיים, שורפת בגדה של הילדה והיא עומדת עירומה. עכשיו הוא עומד עם בת עירומה בבית הכנסת. מה הוא יעשה? הסיפור עכשיו הוא חיפוש נכאב, מיוסר ביותר, אחר איזושהי סמלה, איזושהי כותונת. קודם הוא הולך אל הגניזה, אולי הוא ימצא שם דף של ספר קדוש. הוא לא מוצא, כי כבר אין שם מספיק ספרים. הוא יוצא החוצה, פוגש זיכרונות, או בתים, משלים, מורים, כל מיני אנשים שיתנו לו כותונת כלשהי. הוא לא מוצא. הוא מגיע בסופו של דבר, ובחזרה לבית הכנסת, ואז הוא מגלה שהיא עומדת שם מכוסה בשערה. כלומר, היא עטפה את עצמה בעצמה, והוא מחבק אותה. אין לו פתרון. הוא לא מצא פתרון. הם בבית הכנסת, והיא עירומה עטופה בשערה. והצצתי על ילדתי הקטנה שעמדה וריטטה מחמת צינה, שמשוללת בגדים הייתה ילדתי הקטנה, ואפילו כותונת לא הייתה לה. והלילה צונן וכל ציפורי החורף כבר נשמע מבין ההרים. כלומר, הכפור כבר מתקרב. ובכן הצצתי על ביתי בת נפשי, כאב שמציץ ומביט על ביתו הקטנה, ושחוק חיבה נתעלה על שפתיי. ושחוק זה, תקשיבו עוד יותר טוב. דבר בעיתו היה שהפיג את פחדה ושוב לא נתייראה. ובכן עמדתי אני וביתי בעזרה המפולשת של בית הכנסת הגדול ושל שני בתי המדרשות, שכל הימים היו מטלטלים ובאים אצלי בחלום, והיום עמדו עמי בהווייתם ממש. שערי בתי התפילה פתוחים היו, ומשלושת בתי התפילה נשמע כל בעלי התפילה. להיכן נביט ולהיכן נטה אוזנינו. הפתרון בא רק ממנו, ולא בעזרת בגד, ולא בעזרת דף של ספר קדוש, אלא בזה שהוא חייך אליה. ומימש את אבהותו במובן הרוחני שלה, מול כל רוחות החורף. והוא לא מוצא פתרון איפה להתפלל, הוא מתפלל במקום שהם עומדים. ואני אקרא רק את 4 השורות האחרונות של הסיפור,
שבעיניי הן קדושות בעצמן. ומאליה ומעצמה נתעטפה עליי נפשי, תהילים בפנים פה. ועמדתי והתפללתי כעטופי טליתות ובעלי קיטלים, ואף ילדתי הקטנה שנתנמנמה חזרה מתוך שנתה על כל תפילה ותפילה בניגונים ערבים שלא שמעה כל אוזן מעולם. איני מפריז ואיני מגזם. אלה המילים האחרונות. הסיום הזה הוא אולי הרגע הדתי הגבוה ביותר שעגנון יצר בסיפוריו. רגע של דתיות שמתגשמת. מין שלמות. והשלמות הזאת היא ביכולת להתפלל באופן הזה, ואתם שמים לב עם ביתו, עם הבת הישנה, ומתוך שינה היא מתפללת. היא חוזרת על כל מילה. והקול וההד של הילדה הישנה, שבמובן הזה התפילה עוברת הפנמה גמורה. ביניהם יש עכשיו דבקות, שלמות גמורה. ועל זה הוא אומר, אין דבר ערב יותר מזה, ויותר מזה לא שמעה אף אוזן בעולם. זה היפה מכל, זה ניגון שלם. שום חזן לא יכול לשיר אותו. ובתוך זה הוא מאציל על עצמו את הפסוק מתהילים, נתעטפה עליי נפשי. כאילו כאן הסיפור והדיבור והרגע, כלומר הדבר, ויום הכיפורים, מתחברים יחד. ואני לא יכול שלא להגזים, לא ביופי של הדבר הזה, אבל מצד שני, במקוריות, כלומר באינדיבידואליות. הסיפור הזה מסורתי ובלתי מסורתי באותה מידה. או במילים יותר קולעות, הוא מרחיב את המסורת לממדים שהיא לא הייתה בהם קודם. הוא מזין אותה פתאום ברגש חדש לגמרי, ומגדיר את הקדושה בצורה אחרת לגמרי. ודווקא דרך הפרובלמטיזציה של הקודש, הוא מצליח להגדיר אותו הגדרה פשוטה, נאיבית, אולי כזאת שחז"ל היו לגמרי מסכימים איתה. אז תודה רבה לכם, ושנה טובה.